זכינו לקבל שבוס אויס מתוך רואי. שלום וברכה, פרשת שמות. משה רבינו רואה שני אנשים ניצים רבים, הוא אומר לרשע, למה תכה רעך? שני אנשים האלה, דתן ואבירם, הם גם הותירו מהמן כל מן להיום הזה, והם מותירים ליום המחר, והמן סבל מהתולעים. מה משמעות הדברים? למה רש"י מזכיר שדתן ואבירם הם אלה שלא סיימו את המן היום, אלא הותירו למחר? לראות, הם עשו עוד הרבה דברים חמורים. לדוגמה, הם חלקו על משה ועל אהרון, הם יצאו ללקוט מן בשבת, חילול שבת בפרהסיה, למרות שנאמר ביום השביעי לא יהיה מן. ובכל אופן אומר רש"י, החיסרון שלהם, הם אנשים רבים, הם רעים, והם את המן השאירו באוהל ולא סיימו את המן היום, ורוצים להראות שאם לא מסיימים את המן היום זה גם בסדר, בניגוד למה שאומר משה רבנו שכל יום והמנה שלו. אומרים רבותינו בעלי המוסר והחסידות, מופיע בחוכמת התורה, מופיע בפרדס יוסף ועוד, מי שיש לו אמונה הוא לא מעורר מחלוקת, כי בראש של מי שמורה מחלוקת זה המחשבה, יש לו יותר ממה שיש לי, יש לו יותר ממה שמגיע לו, יש לו ממה שמגיע לי, ולכן לא יש, לי אין, לי חסר. מחשבות של חוסר אמונה, איזה הוא חכם מכיר את מקומו? הוא לא מכיר את מקומו, הוא רוצה את המקום של מישהו אחר. הרי אין אדם נוגע במה שמוכן לחברו. אדם לא יגע במה שמוכן לחברו, לא הפרנסה וגם לא במלכות. אין אדם נוגע במלכות של חברו. האדם לא יכול לזכות בכבוד של חברו. בלי רצון השם אי אפשר להצליח. ועם רצון השם אי אפשר לפגוע בנו. אם אדם מנסה לפגוע בחבר שלו, לבזות את החבר, בסדר ליבו, מה הוא חושב? על ידי שהוא יפגע, אז הוא יעליב אותו והוא יהיה מעליו, אז הוא ייקח ממנו, הוא מנסה בדרך לא הוגנת להשיג מה שלא שייך לו. לכן ציווה הקדוש ברוך הוא לא להשאיר מהמן של היום למחר. למה? כל יום האמונה של היום הזה. לא לדאוג לו עוד שנתיים, כי זה חוסר אמונה. בזמן המדבר, גם לא לדאוג לעוד 24 שעות. לא להיות מקטני אמונה. ולכן אמירת פרשת המן היא סגולה לפרנסה, כי הפרנסה היהודית היא פרנסה של אמונה שהאדם מתעסק בצרכים של היום ולא יותר, או של הזמן הקרוב ולא יותר. הצרכים של היום יזכו למענה, הצרכים של מחר יזכו למענה. הצרכים של היום יזכו למענה היום, והצרכים של מחר יזכו למענה מחר, כל יום והצרכים שלו. זה שורש החטא של דתן ואבירם, שלא מאמינים שהכל משמיים. אפשר שדתן ואבירם מחלוקת עם משה רבינו, הם יאמרו, משה רבינו הבטיח להכניס אותנו לארץ, וזה לא קרה, זה לא הוגן, זה לא צודק, כך בכל מחלוקת, יש כל מיני הסברים. אבל ההסבר הכי נכון הוא תוצאה של הלב, מכל משמר נצור לבך, כי ממנו תוצאות חיים. תוצאות חיי האדם זה מגיע מהלב שלו, ולכן תשמור את הלב, ולפי זה הלב הלא מאמין, ולאחר מכן מוצאים כל מיני סיבות. הלב לא מאמין שמה שיש לו זה מה שמגיע לו, ואז מוצאים כל מיני סיבות. אתה משה רבינו, לא פעלת כראוי ולא פעלת מה שהבטחת, ועוד כל מיני הסברים הגיוניים למחלוקת, הגיוניים ללב העקום, לא הגיוניים ללב הישר. אומנות ההסתרה, להסתיר את עומק הלב. אבל האמת, לא משנה מה הסיבה, אם יש אמונה, אין צורך להשקיע הרבה מרץ, זמן ומחלוקת. ולכן התורה לא מספרת על מה רבים דתן ואבירם, אנשים ניצים רבים. מה זה משנה על מה הם רבים? השורש הוא חוסר אמונה, לאחר מכן כבר תמצא הסבר אחד, שתיים, שלוש, לא משנה מה ההסבר. וזה בדיוק חוסר האמונה, אומר רש"י, שהם הותירו מהמן ולא הקשיבו להקדוש ברוך הוא שאמר כל יום, לסמן עם המן הצרכים של היום, ומחר יש מן חדש, צרכים חדשים. ולכן הקדוש ברוך הוא עשה שיוכלו מן ולא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן, למי שמפתח גישה של אוכלי המן. לא היום לדאוג לעוד כמה חודשים, לעוד כמה שנים, כל יום וההתעסקות עם היום הנוכחי. ונמשיך. דתן ואבירם, אותם אנחנו מוצאים לאורך זמן, גם בתחילת ספר שמות, משה רבינו בערך בן 15 והם רבים, וגם 65 שנה לאחר מכן כשהם כבר גדולים, משה רבינו בן 80, גם אז הם כועסים למשה רבינו, מה קרה? באת להבישנו בעיני פרעה, והם גם חיים בפרשת קורח. דתן ואבירם לא מתו עם מכת חושך. למה דתן ואבירם לא מתו עם מכת חושך? הרי
ארבע חמישיות מתו עם מכת חושך. הרי רק אחד מחמישה יצא עם מצרים. בתרגום יונתן בן עוזיאל כתב עוד יותר, דתן ואבירם לא חצו עם בני ישראל בים סוף, אלא נעשית להם פתיחת הים באופן מיוחד רק בשבילם. איך זה הגיוני? נדב והביאו הבנים של אהרון, הם הביאו אש זרה שלא ציווה אותם השם ונפטרו מיד. יצא אש מלפני השם ותאכל אותם. נתן ואבירם, מיכאל עם שבת הפרסיה, לא בטעות, במזיד. הם מנסים למשוך אחריהם אנשים והם חיים עוד ועוד. למה? אומר רבנו בעל העיקרים, דבר נהדר. עומק העניין הוא כך, כל דבר אמיתי בעולם הוא אמיתי בתנאי שיש מי שמתנגד אליו. ובכל אופן הוא ממשיך להיות אמיתי למרות ההתנגדות. אין דבר בעולם שמתקיים אלא אם כן יש לו מתנגד התנגדות. נתן ואבירם רוצים להוכיח שהם צודקים ולא משה רבינו. משה רבינו אומר כל יום לגמור את המן של היום. נתן ואבירם רוצים להוכיח לא, הם הצודקים. איך? על ידי שהם ישאירו מן, הם משאירים מן. ומה קורה? מה קורה למחרת? המן מלא תולעים. אז מי צודק? משה רבינו. מי חיזק את האמונה עם משה רבינו? דתן ואבירם. וכמו המן שרוצה לפגוע בעם ישראל. המן ממגילת אסתר רוצה לפגוע. הוא בסוף מחזיר בתשובה את עם ישראל. יוסף הצדיק חולם שהוא מלך. האחים מוכרים אותו לעבד ובסוף הוא נעשה מלך. למה? זה מוכיח שגזרת השם אמת. יוסף מוכיר שבת, השכן הגוי עושה הכל כדי שיוסף מוכיר שבת לא יקבל את הכסף, ובסוף הוא מאבד את הכל כי החריצות שקר והגזרה אמת. כך אומר הרמב"ם אותו האי, שם רשעים מרכב, הראשי תיבות ישו, שם רשעים מרכב, הוא רוצה ללמד שהוא המשיח, הוא עושה מה שצריך כדי להוכיח שהוא המשיח, ובעל כוחו הוא לימד את כל העולם שיש מושג שנקרא משיח. כשיגיע משיח האמת, לא יהיו מופתעים, כי כבר מכירים את מושג המשיח. השאלה היא מי? אם כן, האדם עושה, אבל התוצאה היא לא תמיד מה שחשב האדם. דתן ואבירם מחזקים את האמונה בהשם ובמשה עבדו. כל מה שפועל השם בעולם זה למענו וגם רשע ליום רעה, להעיר, אבל בעל כוחו, לא ברצונו. גם המעשים שלו יהפכו להיות מקדשי שם שמיים. שני בעלי המחלוקת, דתן ואבירם, הם רבים האחד עם השני בתחילת פרשת שמות, הם בעלי מחלוקת. בשביל הריב עם משה רבינו פתאום הם מתאחדים. האחדות שלהם למען המאבק עם משה רבינו, כל המחלוקת שלהם בגלל חוסר אמונה, והם חיים לכל אורך הדרך. למה? כדי להיות מצליחים. למה? כדי שכל הגישה שלהם תהיה כישלון אחד גדול, ואז משה רבינו יבחח כמי שהוא צודק, גם בגלל מה שהוא אמר, וגם בגלל כל מי שניסה להתנגד אליו, לא הצליח. ולכן הם חיזקו את האמונה במשה רבינו, על ידי הטעויות שלהם. לכל אדם יש תפקיד, גם נתן ואבירם, או שיעשו את זה בעל כוחם או ברצונם, נתפעל הקדוש ברוך הוא שתמיד יתקיים בנו, ובחרת בחיים בדרך נכונה וישרה. היו ברוכים.